Perek Kaf Tet. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים, לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו. המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת, ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה. והולך אתכם 40 שנה במדבר, לא ולו שלמותיכם מעליכם, ונעלך לא ולתה מעל רגליך. לחם לא אכלתם, ויין ושיכר לא שתיתם, למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. ותבוא אל המקום הזה ויצא סיחון מלך חשבון, ועוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם, וניקח את ארצם, וניתנה לנחלה לראובני ולגדי, ולחצי שבט המנשי. ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון. פרשת ניצבים, ספר דברים, פרק כף תת, פסוק תת. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם וגריך, אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך, לעוברך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך קורת עמך היום. למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוהים, כאשר דיבר לך, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. ולא איתכם לבדכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת האלה הזאת. כי את אשר ישנו פה, עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה, עמנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. בין יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם? בין יש בכם שורש פורה ראש ולענה? והיה בשומעו את דברי האלה הזאת והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את הצמאה. לא יובה אדוני סלוח לו, כי אז יעשן אף אדוני וקנאתו באיש ההוא, ורבצה בו כל האלה הכתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים. והבדלו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל ככל אלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. ואמר, הדור האחרון ביניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה אדוני בה. גופרית ומלח שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבויים, אשר הפך אדוני באפו ובחמתו. ואמרו כל הגויים, על מה עשה אדוני ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה? ואמרו, על אשר עזבו את ברית אדוני, אלוהי אבותם, אשר קראת עמם בהוציאו אותם מארץ מצרים. וילכו ויעבדו אלוהים אחרים, וישתחוו להם, אלוהים אשר לא ידעום ולא חלק להם. ויחרף אדוני בארץ ההיא להביא עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה. ויתשם אדוני מעל אדמתם באף ובחמה ובקצף גדול, וישליכם אל ארץ אחרת
כיום הזה, הנסתרות לאדוני אלוהינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת.